היי חבר'ה, כאן מיה בעוד סרטון, והיום אני מראה לכם את כישרון הציור שלי. יש לי ציור מאוד מושלם, הנה אני אצל בדודה שלי, יאללה. מה? תראו, יאללה, עכשיו תסתכלו, הנה היא מצלמת. אוי, אני קצת אעזור לה. הנה עכשיו תסתכלו, תמצרת. אתם לא חייבים להאמין שזאת אני מציירת או שמישהו אחר מצייר ואני מדברת, זאת באמת אני. שאלה. אוקיי חבר'ה, הנה תראו, הנה אני מצלמת וידאו לערוץ כזה. הנה תראו את השיער עכשיו. יאללה תראו חבר'ה, יאללה חבר'ה, תראו אותי, הנה, מה אתם אומרים? הנה, עכשיו תראו את זה. מי זה? מה אתם אומרים? איך יצא מוש? אז ביי יוש.